היי, קפצתי היום לעשות לך את הסרטון הזה רק בשביל לעדכן אותך. מתנה חדשה שאני מעלה לאתר. כבר הרבה זמן את חולמת לקחת איזשהו קורס בתפירה. לקרוא לעצמך בגדים שאת אוהבת ללבוש ושאת לא מוצאת בשום מקום כמוהם, שהם כבר שחוקים ואת לא רוצה לזרוק אותם, אבל מאוד מאוד היית רוצה לשכפל אותם ולתפור. אז הנה הזדמנות. ממש לכבוד החג הזה אני יוצאת במבצע מדהים, 10% הנחה על כל הקורסים האישיים, הפרטיים שלי, כאן באתר, וגם על הקורס הדיגיטלי. כל מה שאת צריכה לעשות זה להיכנס לאתר, לבחור את הקורס שאת רוצה, להתייעץ איתי, ממש ממש מוזמנת, וליהנות באמת מהנחה חד פעמית. אז זה כל הפרטים פה למטה, הלינק שאני משאירה לך. אני מאחלת לך חג פסח, חג חירות, שמח, בשורות טובות, נתראה אחרי החג.